הנרות הללו אנו מדליקים על הניסים ועל הפורקן ועל הגבורות ועל התשומות ועל הנפלאות ועל הנחמות שעשית לאבותינו בימים ההם ובזמן הזה על ידי כהניך הקדושים בכל שמונת ימי חנוכה. הנרות הללו קודש הם ואין לנו רשות להשתמש בהם אלא לראותם בלבד כדי להודות לשמך על ניסיך ועל ישועותיך ועל נפלאותיך.